איזה כיף, איזה התרגשות, חג שמח במטבח של עדן. שוב אנחנו כאן, הולכים לבשל אוכל טעים, לשמוע קצת דברי תורה, קצת להתכונן לחג הזה, לשבת שבתוך החג הזה, שזה יהיה מיוחד ואי אפשר בלי אוכל טעים. ואיזה כיף שחיה לונק, שכבר הרבה זמן לא היית אצלי, אבל המון זמן. אני מאוד התגעגעתי לבשל איתך, כי מסתבר שיש לך יד מאוד טעימה. ואני, תכף אנחנו ניכנס לכל מה שאנחנו הולכות לבשל כאן. אז אתם מוכנות? יש לכם דף עט לרשום את כל המתכונים, את כל הדברי תורה? יאללה, מתחילים. אז חיה, קודם כל צריך להזכיר, עבר הרבה זמן מאז שהיית כאן, יש לך קייטרינג מצליח מאוד, שאת עושה גם אירועים פרטיים ואירועים עסקיים, ואת ממותגת כזה מאוד היי קלאס, אני ראית אותך באינסטגרם וזה, זה באמת מאוד יפה כל האוכל שאת מכינה והשפע, ואיזה מנות אנחנו הולכות להכין היום? ככה, היום לכבוד חג סוכות, חג מאוד מאוד אהוב עליי, אנחנו נכין מנה של סלט, שהיא סלט קרובית, שיבוא מעל הסילן וטחינה ושקדים. מנה מאוד טעימה ויפה. ואחר כך אנחנו ניקח את הדבש של השנה החדשה ונעשה עוף בדבש. וואו. מאוד טעים ומהיר, את זוכרת? כן, זה הטריק. ולבסוף אנחנו נעשה כינוח של עוגת כדורי שוקולד, שאני החלטתי שאין זמן לגלגל, ואנחנו פשוט נעשה עוגה. יפה. והיא נחתכת מהמם עם לוטוס, ובקיצור, ממש טעים. אז נתחיל? בטח, ונשמע לי מצוין. למה אנחנו מחכים? בדיוק. אוקיי, טוב. אז יש לנו פה כרובית קפואה ושטופה, שאנחנו פשוט נכניס אותה לתנור, להפייה ככה של השכמה מלמעלה, ממש צליעה טובה. כמה זמן זה לוקח? טוב, תכף. זה לוקח את ה-45 דקות, 50 דקות. אוקיי. משהו בסגנון. מצוין. אבל תגידי, ואם נשים את זה על גריל מלמעלה, זה לא יעשה את זה יותר מהר? זה בכלל פצצה. את יכולה, אבל היא תהיה לך חפויה מבפנים, כי לא עשינו בישול קודם. נכון, אבל זה כפור, כפור לא מבושל. כן, פשוט לטעום ולראות. לראות, זה הכי טוב. גם בואי, לטעום קרובית מי לא רוצה. נכון. אז אני גם מתנדב לטעום. וזהו, עכשיו אנחנו נתבר אותה. ראיתי אותך, בקושי טועמת. כן, בעיקר מאכילה פה. כן. נשים מלח, שיהיה לה הרבה טעם. פלפל גרוס. כן פלפל, אמרנו? לא, אני בעד. אני פשוט תוהה איך הילדים יאכלו פלפל. ברגע שהמנה כבר מצולחתת ונעה לעין, הם כבר לא ידעו. ואורגנו מיובש. יש ממש טעם של פיצה. כן. אבל אורגנו הוא מעולה לאנטיפסטי. נכון. אז שתדעי שזה סוג של כאילו אנטיפסטי, ואפשר גם את הקרובית לאכול ככה. כן. זהו, אז אני מכניסה את זה עכשיו לתנור. בערך משהו כמו 50 דקות, או שעד שנראה שזה כבר זהוב. קל? עד פה קל? עד אתה. אוקיי, ומה עכשיו? עכשיו נכין את העוף בדבש. ואת יודעת, בראש השנה תקענו מלא דבש. בדיוק. ועדיין בסוכות יש מנהג בחב"ד לטבול את החלה בדבש. כל חסידויות. בכל חסידויות, זהו. אז בואו נכין את הרוטב. יאללה. את יודעת שאני אוהבת דברים קלים, חפרתי על זה, אבל באמת שזה לא נעים לי כמה זה פשוט. לא, מצוין, אנחנו בעד הפשוט. אנחנו בעד, כי אנחנו צריכים להכין כל כך הרבה מאכלים בסוכות ומארחים, ויש אנשים ואורחים. נכון. אז מה שבא מהר וקל זה מעולה. אז שמתי פה דבש. כן. פה יש לי סויה. חשבתי שזה סילן, אמרתי מה? כן, אז דבש וסויה. זה מושלם, ושום זה הקומבינציה המושלמת. בדיוק. עכשיו נטבל את זה עם מלח ופלפל. תכלס, לא צריך יותר. איך אפשר בלי פלפל? ברור. כל הדבש יעשה לנו פה את הטעם. דרך אגב, הדבש עם החריפות של הפלפל שחור הולכת מעולה. מושלם, נכון. נקטוש... לפחות את מסכימה איתי שזה חריף? פעם שעברה לא הסכמתי שהוא חריף. אני לאט לאט, כמו שאתה מתקפלת. אוקיי, אז אנחנו נקטוש את השום. המרינדה הזאת היא טובה להכין אותה מראש. אוקיי. ואפשר לשים את זה כבר במקרר, ואז לאפות. בעיקרון, אם שמתם לילה, מה טוב? אם לא, חצי שעה זה בסדר. אבל עדיף לתת לזה קצת כזה שיישב. כן, עדיף שזה יישב, ככה כל הטעמים. כשאת מתכוונת, אז את מתכוונת שזה יישב ביחד עם האור? ביחד. אוקיי. עכשיו אנחנו נאחד את זה, בדיוק. אנחנו נערבב את זה, אני מכין אותי מראש כפפות, כדי ש... שמה?
שאם כבר המתכון הזה כל כך פשוט, אז למה להתלכלך? צודקת. יאללה. אוקיי. אז ספרי לי איך אתם חוגגים את חג סוכות. וואו, אז קודם כל, המון משפחה. כן. אנחנו יכולים לנחות אצל אמא שלי לאיזה שבוע ככה בכיף. די! אין לנו אפשרות פשוט להכין סוכה, אני מצטערת, אז נופלים עליה, כי... וואי! אז כן, זה כבר טוב. אז זהו, אני הבית עם הסוכה. אני זאת שנופלים זאת עליה. זאת שנופלים עליה, הבנתי. אז אנחנו נופלים על אימוש, והיא מערכת אותנו כל כך יפה, עם הנכדים, אני, אחיות, אחים שלי. כולם? אנחנו עושים תורות. אוקיי. אבל מי שבא, ברוך הבא, וזהו, כאילו, ראית? כן. זהו, ממש. שמת את זה ככה. ממש כמה דקות. אתה יודע, זה קטע, אצלנו הסוכות, זה כל שנה זה משתנה. אז בתחילת התשובה, אני כאילו הייתי באורות, וזה אמרתי, מה? אני באה לישון בסוכה. או... ואז עברה עוד שנה, והסכוניה, והחום, והזבובים, ואז אתה אומר, אוקיי, שנייה אחת, קצת חם לי בלילה, אני קצת מזגן. יש איזה היתר? יש איזה משהו? מה, בטח שיש, נשים לא מחויבות לישון בסוכה. איך ששמעתי את זה, אמרתי, ביי, שומעים, ביי. אז, אבל הילדים עדיין כאילו, הם מודד, הם כולם בסוכה, והבנות עדיין כאילו, לילה כן, לילה לא, אבל הם כזה עדיין... אז אצלכם הבנים ישנים בסוכה? בטח. אוקיי, אצלנו לא. נכון, חב"ד ישנים בסוכה. כן. נכון. אז יש לנו פטור. נכון, כי מה הרבי אמר על זה? אני פשוט לא זוכרת. שהסוכה היא מלאה באור. חזק מדי? באור הגנוז. כן. אני מקווה שאני לא טועה במה שאני אומרת, אבל האורות של הסוכה הם מדי חזקים שאנחנו לא יכולים לישון בה, כי בשינה יש גם טומאה. הבנתי. מעניין. אז באיזשהו מקום, הרבי אמר שחב"ד לא ישנים בסוכה. מדהים. איזה יפה זה שכל אחד בתחושה. יש את המנהגים שלו, נכון. ואת ההסתכלות שלו. בסופו של דבר צריך לזכור הסוכה, זה זכר לענני הכבוד, צריך להתרגש מזה, לזכור את זה, זה לשמוח, זה כל כך... בכלל, איזה מדהים זה שיש מצווה לשמוח. למה אין מצוות אחרות? כאילו, לשמוח? צריך מצווה לשמוח? וואי, איך צריך המצווה בשביל לשמוח? כמה לפעמים בתוך, לפחות אני יכולה להגיד על עצמי, לפעמים בתוך לתרוח ולהכין ולבשל ולהכין את הילדים ולנקות וזה, ויש לי פרטנר מאוד שותף, לא במטבח, בדברים אחרים שותף. גם אצלי לא? לא, לא, לא. יש דברים אחרים, שיש מספיק דברים מה לעשות. נכון. אז יש רגעים כאלה שאתה אומר, יואו, ואז אני נזכרת באמת במצווה הזאת, שיש מצווה לשמוח, ואז אני אומרת, הנה, בדיוק על הרגעים האלה קיבלנו את המצווה הזאת שוואלה, לא בא לי לשמוח עכשיו, וואלה, לא. איך תתפלל לי בלי שמחה? איך תברכי בלי שמחה? ממש צודקת. איך תיכנסי לסוכה בלי השמחה? זה כאילו העניין, נראה לי. לזכור את השמחה הזאת גם ברגעים, בעייפות, בתוך כל ה... עם כל הלחץ של החג וגם השבתות, כאילו, תמיד יש כזה תחושה של לחץ. נכון, תמיד יש תחושה, ואז הכל כזה, זאת אומרת, למה הייתי בלחץ? נכון. תמיד בעלי אומר לי כזה, חכי, הכל בסדר, יש אוכל טוב, יש אורחים כיפים, כאילו, יאללה. אני כזה בלחץ של מה עכשיו עוד אפשר להספיק. אבל נכון, צריך תמיד למצוא את השמחה. גם אני, את יודעת? אני מנסה ממש לעבוד על זה. גם אני. על העניין של השלווה. או, מדברת על נושא רגיש אצלי. ברור, ידעתי מי לדבר משמע. כי... לא הייתי מדברת על זה עם כל אחד. בדיוק. זה נושא רגיש, כי תחשבי שאם... את רוצה שהכל יהיה מושלם, וכל הלחץ. אבל יש את אלה שמצליחות. אני לא יודעת איך, למדו אותי. נשמה, בואו, הכל בסדר. אני שמה פה גם טבעין, מיובש, וזה ייתן לנו ככה את ה... את הריח. הריח. שכולם ישתגעו פה מהריח. שמה מעל הכל גם סום, שייתן לנו עוד צבע, שזה הולך גם עם דבש. הרבבת שני סוגי סום. זהו, כן, זה שלוש, זה סום שחור, סום לבן וסום קלוי. יפה! זהו, כאילו, סוגרים, מנה מוכנה. לא יאמן, טיק טק. ממש טיק טק. מכניסים את זה עכשיו לתנור, בערך 200 מעלות. יש לך נייר כסף שנכסה את זה. אז בעצם שעה מכוסה ועוד 10 דקות בלי כיסוי. מדהים. ככה בשביל הצבע. זהו, הרוחות יפים, רגע. ואז מה הרוחות? העופות יוצאים רכים, ג'וסים, טעם של דבש, מטורף. אוקיי, אז זה נכנס. מדהים. זהו. קל. כן, ממש ככה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עוברים לקינוח. נכון, אנחנו נתחיל את הקינוח, זה עוגת כדורי שוקולד. אני מוציאה את הקורבית, כי לפי דעתי כבר מוכנה לנו. אוקיי. אוקיי.
אנחנו מכינות עוגת כדורי שוקולד. תקשיבי, במקום להתחיל לגלגל אחד אחד, דרך ללכת כל המטבח בקוקוס, אני החלטתי שאני משטחת את זה. אז יש לנו פה בעצם שקית זיפלוק. הולכים להכניס את כל הביסקוויטים לפה. במקום לעשות בלגן, אנחנו נכניס לפה את הכל. אם יש לכם איזה ילד בסביבה שרץ, תנו לו לעשות אבל ככה. אבל הם הילד גם עושים את העיגולים. פה הם מתחילים לברדק את המטבח. נכון, את צודקת. זה השלב שאני... את צודקת. נעלמת להם. כן. זהו, ממש ככה. אני מדליקה את הגז ואנחנו... מה, כאילו להרביץ לו? אופי על זה. אני יכולה להביא את אחד הילדים שלנו? את יכולה? כי הם פה! הם כולם פה! זהו, אז אני מכינה את הרוטב לשוקולד. תראי, זה רוטב טעים ופשוט. אני שמה מאכל של שמנת, כמובן זה לחג, אז זה הולך להיות פרווה. אז זה שמנת צמחית? זה שמנת צמחית עם שוקולד מריר, שכבר חתוך לקוביות. אני מוסיפה... סוכר, שלוש כפות, קקאו, והטוויסט שאני ממש ממש אוהבת זה להוסיף קפה. חשבתי חריף. כמעט. אז אנחנו מוסיפים גם קפה מגורען וטיפ המלח. הנה. המלח זה בשביל להדגיש את הטעמים של המתוק, אז לא להילחץ מזה, תוסיפו. כן, זהו, אני רואה שהביסקוויטים כבר ממש... כאילו זהו, פשוט להעביר את זה לקערה. ככה? ככה. את יודעת, זה שתי לחיצות במג'י מיקס גם עושה את זה. בא לך להפיל את ה... לא, שמי, לא אכפת לי מלכלך. להוציא את זה ואחר כך לשטוף את כל החלקים. זה... אני אומרת שלב פחות. כן, כן. יואו, זה נראה טוב. נריח טוב. זה נראה ממש ממש טוב. תריחי את הקפה. נעביר אותו פה. ככה כאילו? אני אוהבת שיש צ'אנקים גדולים. סבבה, זה טוב לנו. לא עכשיו לפורר לך אותו לגמרי, להרוג אותו. שבא לך. אני צריכה תבנית לעוגה. אני אביא לך. אוקיי, אז הבאתי לך תבנית, וגם מספרן, כי אמרת לי שיש לך טריק כזה. נכון. עם ה... נו, פרים. עם הנייר אפייה. תקשיבי, יש כאלה שמסתבכים, מתחילים לנדוד. נכון. וזה עכשיו, אז זה יותר שטויות. אני חותכת את הנייר אפייה. כן. אני חותכת 4 פינות לעומק הנייר. ואז זה יתלבש לנו כבר טוב, בלי יותר מדי. וואו. ואז מה? עכשיו, כל אחד הולך לפינה שלו. וזהו. וואי, הבנתי אותך, וזה כאילו ככה. בדיוק. אני אגיד לך, יש עוד טריק. מה? פשוט. לתקוע את זה בפנים. כלום. לשפוע. אבל אני עם ה-OCD שלי, זה לא יעבוד לך. כן, כן, מכירה את ה-OCD. לא יעבוד טוב. איך את שורדת עם ה-OCD בסוכה, זה גם כן. כל היום מסדרת ומנקה אותה. לא, אמרתי לך, הסוכה היא אצל אמא שלי. אבל גם אצל אמא שלך, מה, אז מה, אז אמא שלך גם מנקה? לא, לא. גם לערכת אתכם, גם מנקה לכם מוי ובוי. שלא היא שמה רע. נו. אני עושה לה צהריים, מנקה את הבית. בואי. הוא שאמרתי. אצל אמא שלי אני חלק פעיל. בטח, אני בטוחה. זהו, נשפוך. כן, אבל זה בטוח יהיה חם. אה, לא. אנחנו מרוקאיות, אין לנו תחושה. זה הילד שלי תמיד אומרת, תגידי אמא, איך לא שורף לך? איך אמרתי לו, זהו, כבר אין כאן, אין קריאות. אין תחושה, אין תחושה. מצוין. את יודעת, זה מדהים, כי הפרשה, אני כל כך אוהבת אותה. אז בי, חג סוכות זה החג האהוב עליי, עודד נולד בסוכות. אז זה כבר המתנה הכי גדולה של החיים שלי, קיבלתי בזכות חג הסוכות. והוא באמת, באמת, בלי עין הרע, שרק המשיך ככה, הוא בן אדם שמח. זה מדהים לראות שזה מתחבר. אבל אנחנו יודעים שהסוכה זה על ענני הכבוד, בזכות ענני הכבוד קיבלנו וזה. אבל אני שמעתי מדרש ממש ממש יפה, שבעצם מספר שאנחנו זכינו בסוכה בזכות אברהם אבינו. למה? כי הוא אמר לשלושת האורחים שלו, וישענו תחת העץ. נכון, יש בת כזה שאומרים, ישענו תחת העץ. ואז מסופר שהעץ שהיה לאברהם אבינו, זה לא היה עץ רגיל, זה היה עץ מיוחד. שהרי הוא כל הזמן היה מגייר וזה, והיו מגיעים אליו כל מיני אנשים. נכון. ואז הם היו מגיעים,
ואם היה להם הרהורי כפירה או הרהורי עבודה זרה, העץ היה מקפל את הענפים שלו. וואו, ולא באמת? ולא פורס עליהם את צילו. אבל אם הם היו כבר כאילו מוכנים לתשובה ורוצים את זה, העץ היה פורס ככה את הענפים שלו ונותן להם צל. ולפי התקשורת הזאת עם העץ, אברהם אבינו היה יודע מדהים. אם הם מוכנים או לא. ואם הוא היה רואה שהעץ כאילו מקווץ את עצמו, אז הוא היה אומר להם, לכו תתבלו בנהר, היה לו גם נהר ליד, את מדמנת את הסיטואציה? וואו, אני הכנסתי בזמנים ההם. טוב, הייתי, אבל לא זוכרת, נראה לי, אני מקווה. ואז הוא כאילו, העץ היה ככה פורס וזה, הם היו הולכים טובלים, אם הוא לא היה פורס את ענפיו, היו הולכים טובלים בנהר, חוזרים, ואז הוא היה רואה עם העץ כאילו משוכנע, ואז הוא היה פורס ככה את הענפים שלו, וזאת בעצם הסוכה. ובגלל זה זאת מצווה כל כך גדולה להיות בשמחה, כי כשאנחנו בשמחה, בשמחת המצוות, בשמחה עם החיבור לקדוש ברוך הוא, בשמחה עם כל זה שלפעמים זה קצת יכול להיות לפעמים קצת יותר קשה, כן. להוציא את האוכל החוצה, להכניס אותו פנימה. אז 10 פעם להביא, להוריד. להוציא, בדיוק. אבל אם אנחנו מצליחים להיות בשמחה, אז עץ הסוכה פורסת ככה את הענפים שלנו, נמתחת עוד ועוד, שיהיה לנו טוב ויהיה לנו כיף. וכמה זה חשוב, אני חושבת שהאוכל פה נכנס מאוד מאוד חזק בדבר הזה, כי כשאנחנו עושים דברים שהם מיוחדים לכבוד החג וזה, זה נותן לנו שמחה. נכון? זה מכניס אותנו לאווירה. זה עושה לנו כאילו כלי כזה, אני לא יודעת, אני שאני מבשלת ואני מכינה ואני תורחת, זה הכלי שלי לחג, לשבת, למה שזה לא יהיה. זה הנאה בסוף. ולראות את כולם יושבים ואוכלים, אמא איזה טעים, אמא זה, מה צריך יותר? באמת שלא צריך יותר. מה, זה כל ההוגה? זהו, אז עכשיו אנחנו מכניסים את זה להקפאה, ואנחנו נכין מעל עוד גנש שוקולד. זהו, אז אני שמתי את זה בערך ל-10 דקות, כי אנחנו מכינים את הגנש, ואז ניתן לזה הקפאה יותר ארוכה. אוקיי, אז מה עושים? אז אני עדיין עם הסיר הזה, כדי שלא נלכלך פה עוד כלים. חס ושלום! אנחנו פרקטיות, אנחנו אימהות. נכון. אז זה הגנש שהולך לבוא מעל, שוב פעם שמנת, צמחית. מדהים. עם 100 גרם שוקולד. מדהים. אנחנו נמיס את זה שוב פעם. ונשפוך מעל, ואז נשים את הלוטוס מעל ונקשט את זה יפה. ואז כשנחתוך את זה לקוביות, זה ייראה כזה... טוב, תראי לי, אני לא מבינה מה זה, אני לא מבינה... כן, זה מסוג הדברים שצריך לראות. זה המסת את זה? זה לוטוס מומס, כן. לקחת לוטוס והמסת אותו. איך המסת אותו? תכלס במיקרו הכי פשוט. אין לי, כן, לא בריא. אין לך, זהו, ראיתי. אז למי שאין מיקרוגל יכול לשים פשוט את הקופסה של הלוטוס בתוך מים חמים, לתת לזה 10 דקות, ופשוט הלוטוס עם מס. מדהים. כן. צ'יק צ'ק. ככה יותר קל לעבוד איתו. אוקיי. אפשר לקחת בעצם גם מהלוטוס ולשים שכבת אמצע. זאת אומרת, עכשיו הכנסנו את זה למקפיא עם לוטוס מעל, ומעל זה את הגנש. שזה מושחת בכלל, וזה... מלא סוכר, כן. ואז הילדים רצים לך במעגלים ככה, בתוך הסוכר, וואי, וואי, זה דווקא נחמד. כן. אם כבר שמחה, אז עד בסוף. אבל את יודעת, זה בשלב שהם כבר עייפים, אז מקסימום סופר. כן, נכון, זה קצת מרים אותם, טיפה מרים אותם, מקפיץ אותם לעשות ברכת המזון. בדיוק. אומרים, אין שמחה כהתרת הספקות. כמה זה חשוב, באמת, זה נורא יפה, את יודעת. הסוכות הגיע, בעצם כל החג הזה, שהוא חג של אהבה וחיבור בינינו לבין השם יתברך, מגיע אחרי שהתארנו, אחרי שעברנו את כל הסרטים בתשובה, בכיפור, ראש שנה וזה, ואז מגיע החג סוכות שהוא כל כולו חיבור והשלמה. נכון? ממש. כאילו היינו במין מסע כזה, ועכשיו הגענו, ועכשיו זה כזה, וואו. כן, זהו. החיבור המושלם, כן, אבל צריך להגיע גם בלי הספקות הפנימיים האלה. כל הזמן, בכל זה עבודה. איך חברה שלי אומרת, לא באנו לפה לקלאב מד, באנו לעבוד. צריך לעבוד. אז אנחנו נוציא את התבנית. בעיקרון זה הפעה הראשונית, אז לא חייבת להיות יותר מדי ארוכה. כן. כרגע אני שופכת את הגנש. מעל. יו. וואו. תגידי לי, יש על שוקולד חם? לא. אין. איפה התות? ממש. או המנגו, ימי. את אוהבת שוקולד עם מנגו? יו, זה מושלם. תקשיבי, את זוכרת שהיה טרנד? חידשת לי משהו. לא, את לא זוכרת, כי את בטח בת 12, אבל היה טרנד כזה לפני מלא זמן של פונדו פירות.
והיית מקבל, היית הולכת למסעדה, מקבל מלא מלא פירות, אוקיי. והפונדו, השוקולד החם, והיית פשוט טובלת כל מיני פירות ושוקולד ואוכלת. שמעתי על זה, זה מאוד ישן, אני לא מכירה את זה. כן, כאילו, כן, זה לילה שמעל גיל 40. עוד מעט כבר מתקרבים ל-50. אני אומרת, כל עוד לא רואים, אפשר עוד לעגל פינות. אני אומרת, אני רואה, אבל לא מעגלת פינות. יאללה, זה מה יש, צריך לחבק את המציאות. אני בעד. אוקיי, אז פה השכבה בעצם של הלוטוס, שהיא הקישוט שלנו. אז זה הקישוט שהתכוונת. בדיוק. כי כל פעם שאמרת לוטוס, אני לא הבנתי על איזה לוטוס אני מדבר, חשבתי ביסקוויטים, עכשיו אני מבינה. זהו, אז זה הממרח לוטוס, נכון? אופה, היא יצירתית. זה דאווין בשביל האורחים, אל תתי, את יודעת. ככה עושים את זה, אני בהלם. לא ידעתי. לא ידעת. וזה תמיד נראה כזה, וואו. מסובך, כן. וואו, וואו, מה עשינו? את יודעת, כמו שאמרתי, זה מצטלם כל התוכנית אצלי בבית. זה באמת במטבח של עדן, באמת המטבח שלי. לגמרי, אופה, מחזירים את זה? כן, ויש פה ילדים חמודים, והם כבר ראו שיש את הדבר, הם מחכים לזה. וואי, איזה חמודים. שתדעי, הם מחכים. על זה. יאללה. מישהו אף? אחד הילדים. ברור. אז השארנו את הכינוח במקפיא, ומה עכשיו? אז יאללה, נצלחת את הסלט. השלב הכיפי. אוקיי, אז יש לנו פה את הקרור. חתכנו אותו כבר מראש. נכון. נדליק את הגז ואת השקדים, אנחנו נקלה אותם. אפשר גם בתנור, מה שנוח לכם. פשוט לתת לזה קליעה, מערבב שלא יישרף. אוקיי. את הסלטון הזה אפשר לטבל במלח פלפל, שמן זית ולימון. הבאתי לך לימון, בבקשה. מצוין. זה רק ככה ממש למטה. טעמים חמצמצים, שוקים, הכל יש לנו פה. אני שמה מלח ופלפל. חיה פלפל. איך אפשר בלי פלפל, חיה? מה נעתם בלי הפלפל? לא יהיה טעם, לא יהיה טעם. לא יישרף על השון הילדים, סקנים. באמת את לא שמה פלפל? כאילו בסלטים כאלה? את יודעת, אני כבר התרגלתי. וואו. בגלל שהילדים כאילו לא אוהבים את הפלפל, אני שמה בלי. אבל לא, לא, את צודקת, צריך פשוט... אני הרגלתי אותם שאוכלים הכל. את צודקת, זאת הדרך. הם אוכלים הכל. זהו, זה גם טוב. הילדים שלי אוכלים הכל, אבל כאילו, יש דברים שקצת, את ריחמתי, ריחמתי, ריחמתי. מעגלת להם פינות. ריחמתי על החריף. חוץ מהמטבוחה. או, ואת זה הם אוכלים? חלק כן, חלק יש להם מטבוחה לא חריפה, אני עושה שני סירים. וואו, איזה אימא, תקשיבי. ועוד עם שישה ילדים. ממש. תשמעי, מה נעשה? יש גדולים, יש קטנים, כולם צריכים לשמוח מהמטבוחה. כל הכבוד לך. שתדעי לך שאני, כשהייתי קטנה, לא הייתי אוכלת חריף, וכשאימא שלי הייתה מכינה דגים חריפים, אז אני הייתי... היית אוכלת. לא הייתי אוכלת. די, אני לא רק שהייתי אוכלת, הייתי עם הילדים שמקבלים את הראש בשביל העין. וואי. כן, והייתי שקעה... כן, זו ילדה. אני אומרת לך, הייתי קמה, הייתי אומרת שלי, איפה הצלעות? כזה כל אחד. והילדות שלו. הילדות שלו. וואו, אז אני לא הייתי אוכלת, הייתי ממש מתבאסת, ורק בשנים האחרונות שכבר התחלתי לאכול חריף, אז אמא שלי מכינה את הדגים כבר פחות חריף. די, זה תכלס בואי, זה לא באמת בריא. זה לא בריא הרבה חריף. לא, איזה, אצלי הם מבקשים שאני אחתוך להם ככה פלפל חריף, אני חושב שזה, הם קוראים לזה חיזוקית, חיזוקית. באמת? פלפל חריף, שמן זית, שום, פלפל שחור. והם כאילו מוסיפים את זה לתוך כל האוכל. אני אומרת, משימה אני תורחת, הכל פה מדורה. וואו. כן, זהו, נראה לי זהו, לא? כן. יופי, יאללה. זה שם משקיעים. וואו. זה רותח. גם סלט מרכזי שכיף להגיש. ואז מה את שמה? אז אני שמה את הטחינה דווקא שהיא גולמית. אני לא מכינה, כן. שזה יהיה יותר כזה... זה פשוט נותן טעם ביחד עם הסילן כמו איזה חלווה כזאת. חלווה. טורף, כן. אז יש לנו. וואו. בכלל כרובית וטחינה זה הדבר. אז תמיד אני האמת שנכון. אוהבת את השילוב. זה הסילן? זה הסילן. זה היופי, הצבע. בכלל אני יכולה ל... צבעים וחומרי גלם שמוסיפים צבע. מדהים. זהו, קצת פטרוזיליה. שיבינו שזה מלוח ולא מתוק. כן.
זהו, להגיש כזה דבר לסוכה, נראה לי... הנה, הם מחכים, אני תכף מגישה להם. סגרתי אותם מחוץ לבית. זה הכל. זה נראה מושלם. טוב, זהו, יאללה, תתאמי. יאללה. מה אומרת? בוא נראה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי אדמה. אמן. וואו. וואו. השקדים, השקדים. אני יכולה השקדים כלואים, זה... זה לא רק השקדים, זה הטחינה, עם הכרוב מלמטה, והסילן מלמעלה. אהבתי מאוד. מתוחכמת המנה. את מתוחכמת, נשמה. ומה עוד? יש לנו עוף? זהו, בואו נוציא את העוף, לפי דעתי הוא כבר מוכן לנו. אוקיי. וואו! פא פא פא! טוב, העוף נראה... סוף הדרך, יש לו ריח מדהים, חבל שאי אפשר להריח פה את כל הריח הזה. זה נכון, תמיד אני אומרת, למה אפשר להביא ריח בטלוויזיה? לא, זה טוב, כי אז הייתם אנשים חשק ללכת ולבשל בעצמם. בדיוק. בוא נראה. וואי, את עושה נכון, פשוט לטבול ברוטר. בטוח, נשמה. יודעת לאכול, יודעת לבשל. לאכול אני יותר טובה. סומכת עלייך. ברוך אתה, אדוני, אלוהים, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. טעים. אוהבת מתוק באוכל? אוהבת מתוק בכל מקום. בכל דבר. בכל שלב, בכל סיטואציה. בכל רגע ורגע. אבל מעניין אותי איך זה יצא. אימאלה, את אוכלת שום חי? למה, הוא חי? הוא לא חי? הוא היה בתנור. לא, אני... רגע, וואו. יפה, כל הכבוד. הוא רך, הוא רך. אין לי אומץ, אבל זה אחד הדברים הטעימים לפי מה שאומרים. למה אין לך אומץ? השום כשהוא כאילו... הוא מושלם. הוא גם... הוא מתוק. כן, לא יודעת. ואחר כך, מה יהיה עם הזה? לא, אין לזה ריח, כי זה מבושל. אני שפת, אז לא יכולה להגיד שאני לא אוכלת שום. תוציא אותי ככה. יאללה, אז אנחנו מוציאות את הקינוח עכשיו? כן, זהו, הוא מוכן. וואו! זה נראה מהמם! אז זהו, הוא פשוט חותכים ושמים באיזה צלחת הגשה יפה. רגע, אני אוציא איזה שיהיה לנו יותר נוח. אוקיי. רואה שזה כבר כפו, זה יותר פשוט. יותר קל לעבוד איתו, אה? בדיוק. יש לנו פה את המגש הזה גם. וואו, טוב. איזה יופי. מאוד חשוב לי הקטע הזה שכשאני מגישה לאורחים שלי, הם אוכלים עם העיניים, אז פשוט להגיש באיזה כל מיני צלחות יפות. ו... מאוד חשוב, הצלחות. כן. זהו, אז נוריד לזה את הקצוות. מה זה נוריד לזה? לבנתי. אז זה החלק שאת אוכלת. כשהילדים לא רואים. כשהילדים לא רואים, בדיוק. רק תראי שנייה איזה שכבות יצאו וואו, לנו פה. וואו, מדהים, מדהים. בדיוק. איזה יופי. שקופיות. לא, תראו את היופי הזה, באמת, זה כל כך יפה. זהו, כן, אני חותכת ותראי, זה ממש... יאללה, תתאמי, תתאמי, אני בינתיים. תראי, תראי את השכבות של הלוטוס ושל הזאב עם הגנש, וואו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא, מיני מזונות. כשאני שומעת שקט, אני יודעת שמשהו קורה. תשמעי, אני לא בן אדם שאוהב יותר מדי סוכר. אם הקינוח הוא מתוק מדי, זה לא. אבל זה שיש פה את הביסקוויטים... מאזן לך? מאזן לי את הכל, וזה טעים משהו. באמת קינוח גם פשוט, וכאילו בערב, שרוצים משהו פרווה, להוציא לאורחים. גם עם הרבה דאווין וחושבים שעבדת שעות. כן, ואחד גם קינוח וגם מנה עיקרית ו... אני מודה שהבנות שלי גדלו, וגם הבן הגדול שלי בן ה-14, לא הכי גדול, בן ה-14, הקינוחים זה עליהם. באמת? כן, אני מודה. האמת שגם אצלי, אני ככה אצל אמא שלי עד היום. באה ומביאה עוגה. באה, אתם רוצים קינוח, אתם רוצים זה, אין לי זמן גם, לזה תעשו אתם. וואו, מעניין אם אני אשחרר ככה לילדים שלי לך, כאילו שהם יכינו את ה... הם קטנים, אצלי הבן הוא בן... מה הכי גדול? שמונה נשמה? היי, בוא. איזה פה? את יודעת, קודם כשאני אתן להם להיכנס למטבח. כן, זה גם חשוב. זה נראה מהמם.
חי, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. שבאת אליי הביתה ובישל, וישרת לי מלא אוכל במקרר, אני אוהבת את זה, זה מצוין לי. אני מבקשת שבואי גם שאין פה אנשים, ונבשל ביחד, לא צריך קל. איזה כיף. כן, ממש היה לי טעים, וחי אלונה, כל הכבוד, יש לה קייטרינג מושלם. אם יהיה לכם מזל, אתם תזכו לי תאומת, ואם לא, תכינו בעצמכם. שבת שלום, חג שמח, תהנו מהסוכה, תהנים מהילדים, מהסוכה גם לי. תודה רבה. ממש. חג שמח. חג שמח.